פעם אחר פעם אני חוזרת לעסוק בסיפור המשפחתי. שושלת הרצל. 8 ליוני 1895, פריז. הנה כבר עתה מרחיקים אותנו המצוקה הכלכלית, הלחץ הפוליטי והשנאה החברתית ממקומות מגורנו ומעל כברנו. כבר עתה נודדים היהודים ללא ערף מארץ לארץ. תנועת הגירה חזקה פונה אף מעבר לים לארצות הברית. אלא שגם שם איננו רצויים. אבל איכן נהיה רצויים כל עוד אין לנו מולדת משלנו? הראשון לאוגוסט 1973, קליפורניה. היום, בעת טיול בשכונה, אמי סיפרה לי שמשפחות כמונו מכנים יורדים, ואת אבא בריחת מוחות. ליוני 1895, פריז. יציאתם של היהודים אינה צריכה לעשות בחיפזון. היא תהיה הדרגתית ותימשך עשרות שנים. בהתחלה ילכו העניים ויכשירו את הקרקע. שישי למאי 1977, ניו ג'רסי. היום הגיע נציג של הסוכנות היהודית אל ביתנו. הוא הביא איתו פרוספקטים. לאחר שהלך דפדפתי בהם ותהיתי, איך נראה אנחנו כשנעלה לארץ? ב-28 לאוגוסט 1977, פרדס חנה. היום עליתי לארץ לפנימיה. 8 ליוני 1895. לצבא הפרשים, מכנסיים צהובים, מעילים לבנים. לקציני צבא, מגן בצבע כסף. ב-25 לספטמבר 2003, ים המלח. היום צילמתי את אבא שלי לקלטת בריאות שהוא עומד להפיץ בסופרמרקטים בארצות הברית. הסתכלתי עליו מטיף לעולם בריא באמצעות צעידה, זמזום ומתיחה של גומיה. While you are doing it, you have to sing along. La li la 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 li la ha li la li la. If you can meditate at the same time, try to relax all the stresses that you have. This is a stress relieving. חשבתי לעצמי, מה הביא אותו לאחר שנלחם, נפצע ואף נחלה בעבור הקמת המדינה, לרדת עם משפחתו מהארץ? ובכלל, מה הביא את אבא לאחר קריירה מפוארת כחוקר מדבר, ראש מחלקה באוניברסיטה, מחבר ספרים רבים, והמדען הישראלי הראשון בנאסא, להקדיש את כל כולו לפתרון בעיית הבריאות העולמית בדמות תרגולי התעמלות. To assist in the Apollo 11 lunar landing project. Now, I am here to assist you, people, ladies and gentlemen, to keep your health and save your life. 6 לינואר 2005, תל אביב. הסרט על אבא עורר רצון להמשיך ולחקור אודות המשפחה בסרט נוסף. חשבתי לעצמי שיהיה מעניין לפגוש צאצאים נוספים ובכלל אנשים העוסקים בדמותו של הרצל. תהיתי איך נמצא אותם. יש לי שדה, שדה ושמע העיר, בא כל חייתו יער. We'll be right back.
חמישי למאי 2005. יפו. איתרתי מספר אנשים אשר עוסקים גם הם בדמותו של הרצל. הראשון מרק, בעל עסק בשם אופני יד הרצל. מפרק ומרכיב אופניים ומאמין שעל כל העולם לרכב אך ורק על אופניים. אני חושבת את זה קונספירציה. מה? זה לשכנע אנשים לעשות דברים קטנים. להרצל היה ציציות ככה בחוץ? לא. לא. ה-24 במרץ 1897. אתמול נפגשתי לראשונה עם השגריר הטורקי. בתחילה הוא שיחק איתי ברוגז. אז התרכך ושוחחנו שעה קלה. יושב קדימה, כמו בן גוריון, כמו קצת בגין, כשמיר. אז בגלל זה... אתה מרגיש שאתה לא יכול לסמוך על אף אחד. שכולם רגילים. חפשים מישהו שהוא... 2 ליולי 2010, תל אביב. הדמות השנייה שנקראה בדרכי הינו גם צאצא של הרצל. שמו רן שריד, הבן של הרב יוסי שריד. הוא מחכה אותו, מתלבש כמוהו, עומד במרפסת ושר שירים שהוא כותב. נו, אבא, תגמור כבר, שילבשתי אותו חליפה, כלומר ז'קט. מה, אני צריך את זה, חם, ולא, אל תשמי לי צחוק. לא רוצה, וזה, נו, תעזוב את זה, כמה צלומים אתה צריך לעשות עד שיצריך לך טוב. 27 במאי 1897, וינה. היום נפגשתי עם פטר פלוס טישמן, דמות תימהונית מאזור הדמדומים של הדתות. יהודי בעל מבטא פולני יהודי כבד. רק לפני זמן קצר שימש ככומר קתולי. 9 ליולי 2010, תל אביב. היום נפגשתי עם צאצא נוסף, גבי הרצל, הבן של תיאודור הרצל, אספן של כלים, חולצות, עטים, מאפרות, מדליות, צלחות, עליהם מתנוססת דמותו של הרצל. ה-23 לאוגוסט 1897, באזל. אני עושה את דרכי לקונגרס הציוני הראשון. האמת היא, ואני מסתיר אותה מעיני הכל, שלרשותי צבא של שנוררים בלבד. אינני אלא מנהיגם של נערים, קבצנים ועיתונאים עלובים, המנצלים אותי עד תום. ב-17 ליולי 2010, תל אביב. משה ואני עשינו גרפיטי בדמותו. ברחובות דרום העיר הרהרנו על גלגולה של הציונות. ה-27 לאוגוסט 1897. באזל. הלכתי מיד לראות את האולם שהעמידה לרשותנו העיר באזל. האולם היה עלוב ומסכן. לחילופין, הזמנתי את קזינו באזל המפואר. מעל הכניסה הוריתי לתלות בד עליו יצוירו שני פסי תכלת ומגן דוד. שלישי לאוגוסט 2010, ירושלים. היום נסעתי עם משה, אבי ושני בניי להזכרה של הרצל. חשבתי על סופם הטרגי של ילדיו, מנת היתר של פאולינה, מותה של טרודה בטרייזנשטט, התאבדותו של הנס על קברה של פאולינה, והקפיצה מהגשר בארצות הברית של נכדו היחיד. חשבתי גם כן על מותו של הרצל עצמו ממחלת מין.